כבר באבא, אני מזכיר לכם שאני אגיע ל-NBA, אני אשחק גיא, ואתם תבואו איתם למשחק. אני כבר הגשמתי את החלום שלי. עכשיו תורכם להיות אלופים. תלמה ועומרי כספי מחפשים את האלוף הבא. בימים הקרובים כספי מגיע למגרש בעיר שלכם כדי לראות כמה טוב אתם משחקים. חושבים שיש לכם את מה שצריך? פרטים והרשמה בעמוד תלמה אלופים בפייסבוק.